אפלון טייר השביעה. טוב, זאת הירידה המטורפת אל הווילה. הנה היא. ככה זה הולך, יורדים למטה ואז פוגשים את השלט ופונים, ועוד רגע ליאור יעלה את העלייה הפסיכית הזאת. כי הוא פסיכי. עוד רגע בטח יביא אותה בחרקה. ליאור, where are you? This is so far. Look at the boats. במפרץ של טיגני. ליבדי, זאת אומרת, אני קצת שיקורה. ליאור. הנה הוא בא. הנה הוא בא. ימה. מלחיץ. שימו לב. ננה בננה. גבר, הכל על ראשון, גבר. וואי, ימה. פסיכי, נשאר פסיכי, אין מה לעשות.